אהלן, אנחנו מתחילים שבוע מאוד עסוק, הוא התחיל לפני כמה שעות, והאמת היא שאני כבר הרגשתי את זה כמה שעות קודם, לפני שהוא נכנס, ובזמן האחרון אני באמת, עוד ועוד אנשים שעוקבים אחרי הטרנזיטים, ובאמת חיים את הדיזיין שלהם, שמים לב שהטרנזיטים מתחילים להשפיע קצת לפני, זאת אומרת, הזרימה של הגלגל זה משהו שהוא לא, הוא לא עומד, זאת אומרת, הגלגל מסתובב כל הזמן, ואנחנו חלק ממנו, ואז כשאנחנו מכילים את עצמנו, מחוברים, חיים את הדיזיין שלנו, כן? follow, איך זה נקרא, עוקבים, הולכים בעקבות האסטרטגיה והסמכות שלנו, אז באמת האליימנט שלנו עם הפרוגרם, הרגישות לאליימנט הזה הולכת וגדלה, ובאמת אנחנו מרגישים את הטרנזיטים כמה שעות קודם, אתמול אני זינקתי מהמיטה, מה זה עסוקית, משהו, הבוקר קצת פחות, כי העסוקיות של אתמול עייפה אותי, אבל אין ספק שמרגישים את התדר הזה. השמש נכנסה לשער 34, שער העוצמה בסקרה, לשער הכי עוצמתי במנוע הזה, ומקורקעת בהתנגדות של השער הזה בגלגל, כן, האופוזיציה שלו, השער הנגדי לו בגלגל, שהוא ה-20, והם יוצרים ביחד את ערוץ הקריזמה, כך שתמיד כשאחד משני השערים האלה מופיע בשמש או בנוטס, בשמש אדמה או בנוטס, אז הם באים ביחד, הם לא יכולים להיפרד. זוג כמו, כמעט כמו מספיגי וקרמית, לא יכולים להיפרד. אז זה קרה לפנות בוקר, היום לפנות בוקר, ובואו נסתכל מה זה תומן בחובו עבורנו. שער 34 זה שער העוצמה, כן, כוחו של הגדול. השער הפיול, כן, הדלק שמעצים את תהליך האינטגרציה, את ערוצי האינטגרציה, שיש לנו פה קבוצה של ארבעה שערים שיוצרים איזשהו שדה אינטגרציה, כן, אנחנו אפילו לא כל כך קוראים לזה ערוצים, זה כמו מין ערוץ אחד עם כל מיני שלוחות כאלה, אז שער 34 מעצים את ה-57 ויוצר איתו את ערוץ העוצמה, אנחנו גם רואים ש-57 דלוק, מודלק לנו, תכף נדבר גם על זה, ו-34 מעצים גם כמובן את 20, שער עכשיו בגרון, ומעצים את ה-10 בערוץ החקירה, מעצים את הזהות. אז יש לנו אינטואיציה מועצמת, יש לנו את העסוקיות בעכשיו, ואת ההליכה אחרי האמונות שלנו, כל הדבר הזה הוא התולדה של האמפאורמנט הזה, והפיול של שער 34. שער מאוד מאוד עוצמתי, הקווים שלו עוסקים בתצוגת כוח, במצ'יזמו, בבולי, כל מיני שמות של ממש הפרחחים האלה שעושים, כמו הצב נינג'ה הזה, עושים בודי בילדינג. ובאמת, כשהשמש נמצאת בשער הזה, אז קודם כל, בגלל ששוב, הוא מתחבר לשלושה שערים הרמונים, לא לאחד, אז יש הרבה מאוד אנשים שנניח שאין להם את השער הזה, אבל יש להם את אחד או יותר משלושת האחרים, והתחושה, כשזה מגיע בטרנזיט, היא מאוד מאוד חזקה, ואני בכל אופן ממש מרגישה את זה חזק, אי אפשר בדיזיין שלי לא להרגיש את זה חזק. ה-34-20, ערוץ הקריזמה, זה החיבור הישיר היחיד בין הסקרה לגרון, גם את זה אנחנו כבר יודעים, אז כמובן זה ה-Pure Manifesting Generator, שבאמת כמו הנינג'ה הזה, פשוט רק רוצה לשעות קדימה, וכמובן להזכיר לכל ה-MGs האלה, שהם רבים, כי זאת אופוזיציה בגלגל, אז זה באמת הרבה הרבה אנשים שהם לא מניפסטורים, הם גנרטורים לחלוטין, ובלי הריספונס, עם האורה הכל כך יינית הזאת, כל כך רספטיבית, בלי התגובה, פשוט הם רצים כמו הצב נינג'ה הזה, ב-250 קמ"ש לתוך הקיר. אז זה זהירות. שער עכשיו, לעומת זאת, מאוד מעניין, כי יש לו שם כזה contemplation, התבוננות, כן? וזה נשמע כאילו זה שער שכולו awareness, וזה שער שהוא בעכשיו, כן? הקונפיגורציה הזאת של
ערוץ הקריזמה אומרת, I am busy now, כן? 34 זה השער הכי busy, ו-20 הוא ה-now, אז I am busy now, אבל מעניין להסתכל על השער הזה, כי השער הזה הוא בעצם השער הכי שטחי שיש לנו בבודיגרף, זאת אומרת, תחשבו מה זה להיות aware in the now, למשהו, כן, פה אנחנו רואים שהוא גם מחובר לספלין, תכף נדבר על זה, אז להיות בעכשיו זה משהו מאוד מאוד שטחי, כן, ערוצי האינטגרציה עם אודות הישרדות, וזה בעצם הישרדות בעכשיו, וכל עכשיו כזה הוא הרי שבריר שנייה, זהו, עכשיו אנחנו כבר בעכשיו הבא, אז אין שום יכולת להיכנס פנימה, והמילה התבוננות היא קצת מטעה, כן, כי זה ה-recognition וה-awareness in the now הם באמת מאוד מאוד שטחיים והם לצורך הישרדות נטו. זה מדהים, כמובן שתלוי איזה עוד שערים, אם יש את זה בדיזיין, איזה עוד שערים יש ואיך כל הדיזיין בנוי, זה לא אומר שכל מי שיש לו את השער הזה הוא שטחי, אבל השער הזה יש איזו הילה של מודעות וזה לא בדיוק ככה, זאת אומרת, זה מודעות הישרדותית ועכשיו, איך אני שורד עכשיו. אז זה מאוד מעניין, ושוב, אנחנו רואים פה את כל הקונפיגורציה, יש לנו גם את שער הדין, כן, התובנה האינטואיטיבית 57, הפחד מהמחר, וזה מאוד, מאוד מעניין, יופיטר נכנס אליו, כן, יש לנו את השער הזה עכשיו לפחות חודש ככה. אז קודם כל, כל השבוע הזה, זה אנחנו מקבלים אנרגיה, integrational energy, כן, ומעניין להסתכל על הקומבינציה הזאת בין הפחד הגדול הזה מהמחר, כי תחשבו, זה באמת פחד, מה זה פחד מהמחר? זה פחד הישרדותי גרדה, כן? הוא שייך לערוצי האינטגרציה, וזה האקוסטיקה הזאת, השמיעה הזאת, ה-beyond listening, beyond hearing, ממש לשמוע את הסכנה מגיעה עוד לפני שהיא בכלל יודעת שהיא מגיעה. ומה בעצם, מהו הדבר היחיד שיכול לנטרל את הפחד מהמחר, זה רק להיות ברגע. זאת אומרת, פה אנחנו רואים את זה ממש, ממש מכנית, כן? שברגע שהבן אדם נכנע לאסטרטגיה ולסמכות שלו, ואנחנו רואים פה את ערוץ העוצמה, דיזיין של ארכיטיפ, כן? של אב טיפוס, זה הדין מחובר לעוצמתי ביותר, the gate of the might and the gentle, כן? The power of the great מחובר לג'נטל, ואז יש לנו את ה... קולה העדין הזה של האינטואיציה ברגע, מחובר לשער הכי פאוורפול בסקרל, וזה יוצר את התגובה האינטואיטיבית מרגע לרגע ההישרדותית, כן? אז יש לנו פה אב טיפוס של גנרטור שורד, עם עסוקיות בעכשיו, ואינטואיציה, תובנה אינטואיטיבית ברגע, זה מאוד מאוד חזק, יש לנו את שער 5 בשבתאי שאנחנו נרגיש אותו, עוד מעט שבתאי יזוז, איזה כיף, אני אשמח להשתחרר קצת מהחמש הזה, וכמובן גם שער הסיומים, 42, אנחנו חשים אותו, אז יש פה קונפיגורציה מאוד מעניינת עם ה-nowness החזק הזה מול ערוץ הקהילה הדביק בקו הרביעי עם כל הנטוורקינג, מאוד מעניין. יש דרך אגב צלב כזה, צלב הדואליות, שמכיל את שני האופוזישנים האלה, מכיל את ערוץ הקריזמה ואת ערוץ הקהילה, זה מעניין, זה צלב left angle, מעניין. אז זה השבוע שלנו מתחיל, וכולו יהיה בפימפום חזק של הכוח העוצמתי הזה. מה שעוד קורה מחר, בלילה, זה שמרקורי נכנס לשער האגואיסט, לשער 26, ושוב אנחנו נחוש אותו בגלל שיש פה דפוס התנאיה קולקטיבי של ערוץ הקהילה והאגו מוגדר, so called. אז באמת, אני מזכירה, זה לא בשביל שנלמד על השערים, זה בשביל שנלמד על זה שכל מה שפתוח אצלנו מקבל פימפום רציני ביותר, זאת אומרת, כל הקונפיגורציה האינטגרטיבית הזאת, אין בן אדם שלא ירגיש אותה, אלא אלה שיש להם בדיוק את השערים האלה, כן? אבל, ואת הקונפיגורציה, זאת אומרת, כל ה-integrational being אולי לא ירגישו, הם רק יראו שכולם, אם הם יצליחו לראות מישהו אחר, כי הם אגוצנטרים בטירוף, אבל אם הם יצליחו לראות מישהו אחר, הם יראו שכולם מושפעים מזה, אבל בדרך כלל הם לא רואים אף אחד, אז זה בסדר, אבל כל השאר יושפעו,
וכנ"ל כל האמושיונל איגו הזה עם שער 26, הטריקסטר, זה שמוכר קרח לאסקימוסים, כן? השקרן, המניפולטור הזה, ושוב, כמובן שיש לכל שער תכונות נהדרות, אבל כשזה מופיע בטרנזיט, ואנחנו מסתכלים על עולם הנוט סלף, זה רק מחזק את הנוט סלף, כן? אז כל האגואים הפתוחים והסולומים הפתוחים, פשוט תשימו לב, תשימו לב מה מתרחש ולאן זה מתחבר לכם, כל האנשים עם ה-44, בספלין פתוח, באגו פתוח, תראו מה קורה, ושוב, האנרגיות האלה הן גם באות לחזק אותנו ולתמוך בנו, הכל תלוי אם אנחנו קורקט או לא, זה הכל. אם אנחנו strategically correct. אוקיי, ב-24 לחודש בבוקר, לפנות בוקר, הירח נכנס לשער התיקון, שכל כך אני אוהבת אותו, ויהיה לנו, ושוב, בגלל הספלין המודלק על ידי הטרנזיטים, נחוש גם את זה, אז יהיה לנו, we'll see what needs to be corrected in the now, בתוך הנטוורק הדביק, כן, הכל, מה, איפה אפשר לתקן את הברגן, ואיך אפשר למכור לחבר'ה האלה משהו שיתקן אותם. נחמד, נחמד. אחר כך משם, כמובן, הירח עובר לשער 48, שער בער, ואותם עומקים שמכילים את כל הפתרונות הפרקטיים, כן? אז פה אנחנו רואים את שגיאה המתוקה מנסה להוציא משהו מהבאר של עצמה, ואין מצב שהיא תצליח, כי אתם זוכרים שהחוכמה הספלינית העמוקה הזאת היא רק לשירות אחר. זאת אומרת, אם יש לכם את השער הזה בדיזיין, אתם יכולים עד מחר לנסות בדיוק כמו ששגיאה מנסה ונסה, it's not gonna work. יש לה את כל האנרגיה לנסות עוד ועוד, כי she's very busy in the now doing this, כי הטרנזיטים עוזרים לה, אבל בשלב מסוים היא תתעייף, והיא תבין שרק אחרים יכולים לשאוב מים חכמים מהבאר שלה. הירח ייכנס ב-25 לחודש בצהריים, הוא ייכנס לשער 32, שער הרצף, שער המשכיות, וייצור את ערוץ הטרנספורמציה יחד עם פלוטו ויחד עם ונוס שנכנסת אליו, אז אנחנו נראה את הצפרדיה הופכת לנסיך 10 שעות של טרנספורמציה. מה שעוד יקרה באותו יום זה שיופיטר, סאטון, שבתאי, עוזב, תודה לאל, את שער 5 ועובר ל-26, יהיה מאוד מעניין, כי האנרגיה של שבתאי היא אנרגיה לא קלה, היא חזקה כזאת, והיא מענישה כשלא מתנהגים יפה, כן? אז יש לנו את האגואיסט שיעניש אותנו, וזה כמו מה שמיס פיגי אומרת פה, היא אומרת, I just let people know that I know karate, and they do what I ask. אז באמת, אנחנו גם צריכים לשים לב, להתנהג יפה עם האנרגיה הזאת, לא להשתמש בה לא נכון, כן? היא לא שלנו, ושוב, כל פתוחי האגו זה מאוד מאוד מועד לפורענות פה עם הערוץ הקהילה הזה. אנחנו יכולים להתבונן ולראות מי ימכור למי מה. ב-26 לחודש, לפנות בוקר, הירח ייכנס לשער הערכים, שער הקדרה, השבטי, ואנחנו באווירה מאוד שבטית, אנחנו פה pure existential individual, ובצד השני את השבטיות הזאת, תראו כמה שערים שבטיים, ערוץ שבטי, פלוס שער האגואיסט, פלוס הדחף שפלוטו וונוס נותנים לנו, השאפתנות השבטית הזאת, פלוס ה-19 שגם הוא דחף to approach, כן, לגשת, הרבה שבטיות בניגוד או במשולב עם האינדיבידואליזם הסורדני החזק הזה. ב-26 לחודש בצהריים, ב-14:00, הירח עובר לשער 28, שער המהמר, משחק המשחקים, הפחד מלמות ללא הגשמה, כן? אז יהיה פה הרבה ריצה עסוקה לחפש מה למכור בתוך איזה רעיון, איזה איכות אפשר למכור או לקנות בתוך הקהילה שיעזור לנו למצוא את מטרת החיים שלנו, כן? הפחד הזה והאינדיבידואליזם הזה החזק וכל ההימור, המוכנות להמר, ללכת על הקצה, כדי להביא את הג'וס, ויש לשער הזה קווים חזקים, ותראו, הירח מאוד מאוד משפיע עלינו, מאוד משפיע, הוא נמצא 10 שעות בקו,
בשער והתזוזה שלו מקו לקו, אז זה ממש יכול to drive people לעשות דברים, אז שימו לב, שימו לב, לנשום עמוק אסטרטגיה וסמכות. וב-27 לחודש אנחנו מסיימים את הסאגה הזאת, כשהירח נכנס לשער 44, שער הקני, שער, שער ה... סליחה, הדריכות, האלרטנס, הבאים להיפגש, והוא מתחבר עם, עם שבתאי ו, ומרקורי שיושבים ב-26, והם כולם, סליחה, ייצרו לנו את ערוץ הכניעה, הכניעה, ותראו איזה דפוס התניה קולקטיבי מרתק יש לנו פה, single definition, הרבה מאוד ערוצים, מאוד אינטנסיבי, ובוודאי ובוודאי לכל אחד זה מתחבר לאן שהוא, אז אני ממליצה מאוד להתבונן בעצמנו, במקום לרוץ ולהשתולל ו-to transmit everything everywhere in the community, פשוט לשים לב כמה זה חזק וכמה לא נוכל, לא נוכל להתחמק מזה, אז להיכנע לזה, פשוט להיכנע לזה. זהו, אז המסלול שלנו, באמת הכניעה שלנו, היא באמת לרכב הזה ולמסלול שלא ידוע לנו, אבל הוא ידוע לנהג שיושב שם, ולוקח את החללית שלנו בחלל לכל מיני מקומות, והחללית הזאת לא בחרנו אותה, אין לנו גם שום השפעה עליה, היא מושלמת מהיום שנולדנו, כמובן שאנחנו היינו רוצים שהיא תהיה אחרת, כי ככה אנחנו נותנים לרצות ולחשוב, אבל היא בעצם מושלמת, וככל שנזוז, נסוג ממושב הנהג, ופשוט נתרווח מאחור, נוכל להסתכל דרך החלונות, ורואים דברים, תראו, רואים את כל הגלקסיות, וקוסמוסים, ונוטרינוס, הכל מהמם, יש לנו נוף מדליק, ואנחנו רק צריכים להיכנע, וככל שאנחנו יותר קנועים, אז, וחיים באמת את הדיזיין שלנו ועוברים את הדיקונדישנים, אז המתנות באמת של הדיזיין שלנו, האיכויות והתפקיד סו-קולד שיש לנו בפאזל הגדול הזה, פשוט מראה את עצמו. זה לא משהו שהמיינד יכול להבין, כן? כל האנשים שואלים אותי, אז מה זה הצלב שלי, מה זה הזה שלי? גם כשעושים אנליזה מעמיקה של צלב או של סייקל, או של... זה עדיין רק מראה את המכניקה זה, ואת האנרגיות שיש, אבל זה לא מראה מה באמת יקרה, אנחנו לא יודעים מה יקרה. וזה באמת, הטיסה הזאת בחלל היא כל כך מרתקת, יכולה להביא אותנו למקומות וחוויות שבחיים לא דמיינו שאנחנו נעשה, וזה מאוד כיף, לי זה מאוד כיף להיות מופתעת ממה שהדרך מביאה, המיינד שלי אף פעם לא ידע, ואף פעם לא יהיה כל כך יצירתי כמו החיים, אז זה מאוד כיף להתבונן, וכמובן שהחבר'ה בחללית, pigs in space שלנו, מלמדים אותנו כמובן, שמשאירים אותנו עם שיעורי בית, כן? להקשיב לאסטרטגיה, להיות נעולים באסטרטגיה, האסטרטגיה זה כמו השריון שלנו, כן? שומרת עלינו, הסמכות הפנימית וקבלת, ותהליך קבלת ההחלטות שלנו, הוא מה שעוזר לנו לחללית שלנו, לכוון את עצמה בווסט הזה, באמת באין סוף הזה שאנחנו טסים בו, כן? לך תדע לאן פונים ימינה ושמאלה שאתה חללית, כן? ואז הסמכות הפנימית הזאת היא... או תהליך קבלת ההחלטות, כן, היא הקסם שלה, היא המצפן, היא ה-GPS הזה. וכמובן, אנחנו לא שוכחים לישון לבד, זה מאוד מאוד חשוב, כל מי שהתמכר לזה כבר יודע שאין דרך חזרה מזה, אז אני לא אציק לכם עם זה היום, אבל מומלץ לנסות. זהו, חברים, שיהיה לנו אחלה שבוע, שתהיה לכם עסוקיות נעימה, ואנחנו ניפגש בשבוע הבא. ביי ביי.